מה לעשות? 8, ואז זה תגידי מה לעשות אבל? לא חושבת, זה תגידי נכון, לא, אני כבר השתמשתי בעובדה שזה חשבונית, אין לי עוד מה להשתמש בזה. כאילו ניצלתי את החשבונית כדי למלא את הקמיס, אני לא יכולה להשתמש עוד פעם באותו דבר. 8 ועוד 3D, חלקי 8 ועוד 2D שווה 25. נכון, כי עכשיו אני משתמשת בעובדה שזה הנדסי. לא מנצלים את אותה עובדה פעמיים, כי אז פשוט זה יוצא 0 שווה 0. זה מה שיוצא, אוקיי? ותמיד כשיש לכם שאלות מהסוג הזה שחלק חשבונית חלק הנדסי, תתחילו דווקא עם החשבונית ולא עם ההנדסי, כדי שלא יהיו לי חסרות. חסרות יכולה להגיע לחסרות שאני לא יודעת לפתור את המשוואה, אוקיי? זאת אומרת, בחשבונית לא תיווצר כזו בעיה. מובן? כן. באתם, בנות? כן. יאללה, שיעורי בית. למה? כי אתם מפריעים לי. מה? שיעורי בית. שרה לשרון עולה. כל תרגיל שפתרנו, לפתור את זה שאחריו. מה? לא נכון! זה התשובה. רגע, לא רשמתי את כל התרגילים. למה לא רשמת? לא יודע מה פתרנו. יואו, איזה מסריח. למה אתה לא רושם מספר? אוקיי, לבית. מה אתה עושה? למה? 5, 6, 7, אולי די? 16, 19, 23, לא כתוב, יש לנו מועד בבן. זה ליום שישי הבא, זה לא נורא. אני בסדר! מה, אני שווה באמא שלי סתם? יום מגעיל. איזה ילד דוחס לאב היום. מה הוא עשה לך? האמת שזה לא אני. אם הוא לא עשה לך, אז למה שר על זה לא. זהו. מה הוא עשה? או שזהו או שזה נוער. מה אני? באמת זה... מה הוא עשה? תגידי. דרכו קליפה של בננה. אהלן פנצ'יס. נראית לי הולך. נו, בדיוק בגלל זה. זה פגע מהצד, מה... לא. רגע, את לא מתביישת? לא זרקתי כלום. כלום. בוא נעיד אותו בכלל, צריך לשרוף אותו. אני יכולה לקחת קורבן ולהעלות אותו לעולם. לא. אתם רואים? הלאה, שרה, שבת שלום, שרה. שבת שלום, שבת. שבש. מה נסגר?